נגיד כמה דברי תורה על הפרשה ניצבים. בדרך כלל הפרשה ניצבים זה פרשה שקוראים קצת לפני ראש השנה. ואחד מהדברים המעניינים בפרשה, אתה הולך להשפיע על יהודים. בארץ ישראל יש פחות בעיה, אבל גם בארץ היום יש בעיה הזאת. בחוץ לארץ, אני לפני שהייתי צעיר בצרפת, אז אחד מהבעיות הגדולות שהיה, שהיום הכי חזק, זה היה בשבת. ואתה הולך להשפיע עליו, זאת אומרת, תשמע, יש מצווה, לשמור שבת, החשיבות. אומר לך, כבוד הרב, אתה צודק, אבל מבחינת כלכלית זה אי אפשר. ובכל מצווה. אתה אומר לו, תשמע, אדוני, יש מצווה כזאת. הוא אומר, תשמע, אבל אי אפשר. אני גר באזור כזה, אני לא יכול. בקשרות, אתה תשמע, יש חשיבות, הוא קצת פחות קשה, אבל יש מקומות באמריקה או בצרפת, אין קשרות. או אתה אומר לו, תשמע, להתחתן יהודיה, הוא אומר, תשמע, אי אפשר. אני גר, אין לך, אין לי בחוד. ופה אנחנו שואלים את השאלה הזאת, השאלה החזקה, האם התורה דורשת יותר ממה שאנחנו מסוגלים? אני מסוגל, קומה ראשונה. האם התורה אומרת לך לעשות דברים יותר ממה שאתה מסוגל? אני לא אפשרי. אני עושה חשבון שכל השבוע אני מרוויח 500 יורו. בשבת אני מרוויח 2,000 יורו. אחד פלוס אחד. אם אני סוגר בשבת, העסק קורס. אומר, תשמע, אני איש מאמין, רוצה, אבל אני לא מסוגל. בכל דבר. בלם אומר, תשמע, לא מסוגל. ופה התורה בפרשה שלנו, היא מורידה את זה לגמרי. כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאת ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובברכה לעשותו. אומר לך, התורה שאני נותן לכם היום, זה לא בשמיים. ולרחוקה, היא קרובה אליך. ופה אנחנו רואים מה שהתורה אומרת לך. אומרת לך התורה, אני יודע שהחיים מורכבים, אני יודע שיש בעיות, אבל אתה יכול להצליח. אין מצב שאתה לא מסוגל. אתה כן מסוגל. הגמרא מספרת שפעם היה מחלוקת גדולה בבית המדרש בין רבי אלעזר לרוב החכמים בנוגע לדיני טהרה. עכשיו, מה עשה רבי אלעזר? הוא הביא כל מיני הוכחות איך שהוא צודק. הביא לכאן והביא לכאן. הוא לא הצליח. הוא אומר, הוא הביא הוכחות לפה, הוא יכול לכאן, כל מיני הוכחות. הוא הרים את העיניים למעלה, והוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם ההלכה כמותי, מן השם יוכחו. שיהיה הוכחה מן השמיים. ואז הגמרא מספרת, איזה פלא הגמרא הזאת, איזה... בת קול יצא. ומה בת קול יוצאת? ההלכה כדעת רבי אלעזר בכל מקום. הגמרא ממשיכה, תראו איזה גמרא, זה בגמרא בבא מציע נ"ט, דף א', רבי יהושע קם על רגליו, אין להתחשב בבת קול כי התורה אינה בשמיים. רבי אלעזר צעק ואומר אם ההלכה כמוני יהיה בת קול מן השמיים. יש בת קול, יוצא בת קול. למה זה בת קול שומעים? כל גבעת שמואל שומעים, ההלכה כמוני, רבי אלעזר. רבי יהושע באותו מעמד שהוא שומע את הבת קול, הוא קם על הרגליים ואומר, אין להתחשב בבת קול. למה? כי התורה אינה בשמיים. בסופו של דבר נפסקה הלכה בניגוד דעת רבי אלעזר וכמו חכמים. מה זאת אומרת? רבי יהושע הבין את החשיבות של בת קול, שלא הגיע לו מאיזה, אתה יודע, מאיזה סטריאו, מן השמיים. בגלל שהדינים של הלכה צריך להיפסק כמו השמיים, כמו התנאים שבעולם. ומתי, למי הולך? לא למחה השמיים,
אלא דווקא לאנשים למטה. ויש חזק שאומר מאוד חזק, אל תדין את חברך עד שכן מקומו. מה זאת אומרת? אחד פלוס אחד הוא לא בסדר. אומר לך, אתה לא יכול לדעת. כשהמלאכים צעקו הלכה כמו מי רבי לזר, הם לא יכולים לצעוק. למה? אל תדין את חברך עד שכן מקומו. חכמים, מלאכים, לא מבינים. זה מזכיר לי, שבוע שעבר דיברנו על הפרשה של מה? של העניין של הכללות. אומר, דווקא דרך הכללות אתה רואה את הגדולה. למה? דווקא שיש חושך, יש מעלה באור. בגלל שאם לא היה כללות, לא היה בעיות, לא היה דברים שסותר, היינו כמו מלאכים, רובוטים. רובוט אף פעם עושה טעויות. אחד פוס אחד... אז גם הוא לא מקבל פרס. דווקא בן אדם שיש כללות ויש בעיות ויש חושך והוא מצליח, זה המעלה של בן אדם. על ה... ופה התורה אומר לך משהו מעניין. איזה בן חורין? מי שעושה תורה מצוות. ופה אתה שואל את עצמך, ריבונו של עולם, אתה באמת בן חורין? אלא בן אדם קם בבוקר, הלך לתפילה. אחרי זה הוא יוצא לעבודה, כולם יוצאים לאכול, אתה לא יכול לאכול. למה? זה לא כשר. אחרי זה הוא הולך לחוץ לארץ, הוא חייב למצוא בית מלון כשר, בית כנסת, אז אומרים לו, המלון הזה הוא זול, אבל אנחנו בבית כנסת. אומר לך חז"ל, אין לך בן חורין, מי שעושה תורה מצוות. מה הקשר? זה, אתה הכי בבית סוהר. אתה אם עושה תורה מצוות, אתה הכי בבית סוהר. מי שמשל, הוא עושה מה שהוא רוצה, חופשי. אומר לך התורה משהו מאוד מעניין. מה זה להיות חופשי ומה זה להיות משובד? אתה יכול לראות בן אדם שנראה הכי חופשי, הכי שמח, הוא הכי משובד. מה זאת אומרת? בן אדם שהוא בעל הבית על עצמו, זה חופשי. בן אדם שהוא עבד, הוא לא חופשי. עכשיו, יכול להיות שעבד הוא נראה הכי יפה, הכי מסודר, הכי מבסוט, רכב הכי יפה. הוא הולך עם הרכב של הבוס. הוא גר בעצל הפיתוח, בדירה הכי יפה, אבל הוא עבד. ואתה, שאתה גר, אנחנו גרים בדירות קטנות, טרנטה, אבל אתה חופשי. מה זה חופשי? בן אדם שהוא בעל הבית על עצמו. אני מחליט, אני עושה. בן אדם שמגיע למצב שהוא לא יכול לחיות על עצמו, יש לו כל מיני רצונות. הוא למשל, הוא לא יודע איך הוא אומר בעברית, אבל בן אדם שהוא לא יכול לשלוט על עצמו. נגיד, הוא חייב לעשן הרבה. הוא לא בעל הבית על עצמו. התמכרות. בן אדם שהוא בהתמכרות, הוא לא חופשי. כל הזמן שיש לך התמכרות ממשהו, אתה לא חופשי. אתה לא בעל הבית על עצמך. אתה רוצה לעצור התמכרות, אתה לא יכול. ופה התורה אומר לך משהו, חידוש ענק. מי שעושה תורה ומצוות, הוא חורין. בן חורין. מה זאת אומרת התמכרות? אני לא יכול. אני לא מסוגל, אני לא יכול. ואז התורה אומרת לך, תגיד לי, מגיע עוד 10 ימים, בערך 15 יום יום כיפור, אתה אומר שלא מסוגל לא לאכול, תגיד, אתה צם? ודאי. בן אדם ששומר על ידימה של בן בשר לחלבי, אתה אוכל, אתה אכלת עכשיו בשר, תאכל מיד חלבי? לא. אומר לך התורה, מי שקשור עם תורה, ומה הוא בן חורין, למה? התורה אומרת לך מילה אחת לשניך. אתה אומר שאתה לא רוצה? זה לא אמת. אתה אומר שאתה לא רוצה? זה הבעיה. התורה אומר לך, אומרת, אל תגיד, אתה לא... לא, אתה אומר, אני לא יכול, סליחה. אבל התורה אומרת לך, אני אגיד לך, שמה הבעיה שלך שאתה לא רוצה? אם תרצה באמת תצליח, ביום כיפור אתה לא אוכל. מיד אכלת בשר, אתה לא אוכל חלבי. בגלל זה התורה אומר לך, מי בן חורין? מי שעושה תורה מצוות. בגלל שהתורה אומר לך את החילוש הזה. שמי שעושה תורה מצוות, מה קורה לו? הוא משנה מהמילה לא יכול, מי לא רוצה. בדקה שאתה אומר לא רוצה, זה כבר אתה בכיוון הטוב. כל הזמן שבן אדם אומר, הוא לא רוצה, הוא לא יכול, אז הוא כמו בצוהר. בדקה שאתה אומר שאתה לא רוצה וזה העניין,
אז זה בעניין שיותר, שבדרך השם נצא מהזה שלנו, ושמשל יגיע בקרוב.